זאת מערכת שפותחה לצורך ייעול העבודה במשלוחים עם דואר ישראל, עם שירות ליצואן. הרעיון של המערכת הוא לריכוז ההזמנות מכל האתרים, אפשר לראות, היא ב-UK, היא ב-US, אמזון וכו', מרכז את הכל למקום אחד. המטרה שלה היא לסרוק את ה-tracking number בצורה עצמאית, כפי שעוד מעט תראו. ואחרי שזה נסרק והאריזה מוכנה לשילוח, מסמנת את המערכת, מעדכנת את האתר שממנו נוצרה הזמנה בטרקינג נאמבר, וככה את הלקוח. אוקיי, אז דרך העבודה היא כזאת, פה נכנס, יש לי את ההזמנות, אני רואה שההזמנה הזאת נשלחת באקופוסט, זה אומר שאני צריך לקחת מדבקה של אקופוסט ולהדביק אותה על המעטפה. אני לוקח לצורך הדוגמה מדבקה אחת, שם אותה כאן על המדבקה, על המעטפה, אני סורק. אוקיי, לפני שאני סורק אני רוצה לראות לכם מה קורה אם בטעות הדבקתי מדבקה של דואר רשום, בטעות אני סורק, הוא אומר לי ה-wrong service scan, אני לא יכול להמשיך עם המשלוח הזה, אני חייב לסרוק את המדבקה הנכונה, אז אני הולך וסורק את המדבקה הנכונה. ברגע שסרקתי, הפריטים של הלייבל, כמו שמופיעים פה, מופיעים כאן. עכשיו אני צריך לסרוק את המוצר עצמו, או להכניס את המקט, אם אין ברקוד למוצר, אז אני סורק את המוצר. ברגע שסרקתי את המוצר, יוצאת לי המדבקה עם כתובת הלקוח. אני מדביק את המדבקה על הזה, מכניס את המוצר. והחבילה מוכנה למשלוח. מעבר לזה אני לא צריך לעשות עוד כמעט שום דבר, או תראו דבר אחד קטן שצריך כן לעשות, אבל מבחינת ההזמנה הזאת אני סיימתי. זה מעודכן, הטריקינג נאמבר הזה יעודכן כבר אוטומטית ב-EBUK, איפה שההזמנה הזאת הגיעה, ונגמר הסיפור מבחינתה. אפשר לראות במדבקה שאפשר, שהמדבקה משתנה בהתאם מאיפה אני שולח את זה. אם אני שולח מ-UK אז אני יכול להתאים את הכתובת מאיפה זה הגיע, אם יש לכם שמות שונים לחנויות. אפשר לראות פה את הטריקינג נאמבר, את הכתובת, כמו שאפשר לעשות ולהוסיף מה שרוצים או מה שצריך למדבקה הזאת. עכשיו פה זה ברמה הכי בסיסית, זה כתובת מאיפה, כתובת from וכתובת to וזהו. ככה עוברים הלאה והלאה על כל ההזמנות. עכשיו אני צריך למשל לעשות registered, אז אני לוקח מדבקה כזאת, עכשיו לצורך הדגמה אני לא אעשה את זה, אבל אני עושה register, אני סורק אותה וסורק את המוצר. המוצר עצמו הוא כאן. עכשיו אני יכול, קצת בעייתי בגלל הניילון לסרוק, אבל אני יכול להכניס את המקט שלו, שזה B1009. ברגע שהכנסתי את זה, יוצאת לי המדבקה כאן, וזהו. עכשיו, אחרי שסיימתי את כל ההזמנות האלה, מותקנות לי כאן ההזמנות שהכנתי. הכנתי כמה מראש, אז פה מופיע 4. ההזמנות שהכנתי כבר מוכנות למשלוח בפורמט כמו הטופס ששולחים לשירות ליצואן. אני אקטין את זה רגע כדי שתראו. קצת על מסך אחר זה קצת בעייתי לראות. אז יש פה את המספר מנוי, את השם, את הפריטים. את ההזמנות, עם המשקל כבר, פה הייתה לי חבילה של שניים, אז הוא יודע לחבר משקל של שני המוצרים. זה החלק התחתון פה, זה משהו פנימי שלי שאני מכין בשביל לדעת איזה מוצרים אני צריך ללכת להביא מהמחסן. כי אני מדפיס, מכין את המעטפות קודם ואז הולך וממלא אותם עם מוצרים במחסן. ברגע שאני עושה כאן נדפס וסמן כנשלח, אז יוצא אימייל עם החלק הזה, כל החלק הזה לעמליה ושירן בשירות ליצואן, ויוצאת לי הדפסה של הדף הזה במדפסת הרגילה. וזהו, אני מכניס את המעטפות שהכנסתי, שהכנתי עם המדבקות האלה שהן מוכנות יחד עם הטופס הזה, ושולח את זה לשירות ליצואן. זהו, יש עוד דברים מעבר לזה, אבל זה לפעם אחרת, כל מיני מעקב, לראות מה הסטטוס של ההזמנה, אם הגיע, לא הגיע, אבל זה בהדגמה אחרת. זהו.